יש פה, אתה לא צריך לחיות. קיצר, אנחנו המלכים של הרכבת, אחי. לדעתי. תחנת הרכבת שלנו. אני, יש לי מספיק שוקווים, אתה יכול לקחת, אחי, זה מציל חיים הדבר הזה. שמע, האיגוד נסגר ונסגר, לדעתי יהיה מאוד ללב ללכת לחכות לאנשים שם באחיה, או יש פה כנפיים אם אתה אוהב. אם אתה רוצה תיקח, אם לא אני אקח. תיקח מקום שוקווייב? לא, לא, בנוסף. אני, יש לי בונקר וגם איזה... אוי! אוי! בוא, נתן לי חזק. סמק, זה רובוט, אבל נתן לי חזק. הצלחנו אותו. כן, אבל ממש פגע בי, הייתי בטוח שזה בן אדם אמיתי כבר. תתחיל לפצלח אותי, כאילו. יש פה מלא תיבות בבית הזה, אחי. אני רואה פה כל שנייה סימן של תיבות. כן. כל דבר תיבות. יש פה כמה מרתף. יש פה גם מרתף? איך הגעת לשם? בוא נראה, אני גם רוצה. לא מכיר את המרתף הזה. אתה הכי טוב כאילו? אתה בלס את המרטף, לא? אני פה באוטו, אחי. כן, באוטו. And the best there is, the best there was. אתה אומר, אתה הכי טוב במשחק כאילו. מה, אנחנו לא זוכר אחרונים, אנחנו פעם התחבאנו במרתף. במרתף הזה, כן, אני מכיר אותו, כן, כן. חשבתי יש לו בניין שני מרתף. מה זה הדגל הזה? מה זה נותן? איזה דגל אחי? תנסה, זה יריות של מים. יורה מים כזה. אתה אוהב את זה, זה לא לב? לא יודע, אני יותר מתחבר ל-AR, ונראה לי קצת שגעני מדי. לאיזה טווח זה השיפור הזה? בינוני כזה. מיד ריינג', כמו AR. הקטע שאין לזה הגבלה, אז אתה יכול ליהנות, יעני. אבל אני לא, לא יודע, אני לוקח AR ושוטגן. אחד AR, אחד שוטגן, שלום על ישראל. אתה רוצה לקחת אותו? יש לי איך. איך, איך. אוי. אנחנו באוטו, אם אנחנו. אוי. יופ, הרסתי אותו גלגל, טעות.
איך עשית את זה ככה? כי היה שם גדר שאי אפשר היה לעבור. רציתי להרביץ לגדר. תשמע, אני עכשיו טיל, אחי, 17 אנשים. אחי, מה רואה, נראה לי, אני הולך לישון, אני גמור, אחי. עוד אחד, לא הולך לי, אני יודע. איזה תמונה מטורפת, אחי, יאו. עשו תמונה כאילו של מישהו מהשואה. ובצד השני, כאילו, הירדן ביבס הזה. וואו, אחי. איזה קורה. ראית את זה? וואו. כאילו ביום השואה מתו לנו 3 חיילים. אז היה. אוי, ויש מישהו שהוא ניצול שואה שהוא בשבי. בחמאס. הוא בטח כבר מת, אבל הוא... רואה אותו מסכן, הוא כבר ממש מפוגר, כן. בן 70 פלוס לדעתי, משהו כזה. שלמה מנצור. אין, אין, אנחנו טמבלים, אחי. כאילו, מה זה אנחנו? אם הוא היה יורה אטום, אחי, נשבע לך, אולי היינו מתים, אולי היה פה מלחמה משוגעת, אבל לא, לא מה שיש פה עכשיו. בוא בוא אחי, תן, תן לי לנהוג אחי, אתה בנהג. נהיה טוב, עמי. הוא לא הסבא על הבית השתגע ולא כלום, כאילו, סתם. כלום ושום דבר. אתה מגזים, ואיך שהספר, אני לא חושב שהבעל הבית השתגע, פשוט נוסף. לא סיימנו הכל, בגלל הבאגים, אבל אם זה דיים, זה שבור פה. נו, אבל זה לא בעל הבית השתגע. עשית בעל הבית השתגע, מה רצית להרוג את כולם שם? לא, לא הבנתי. לא, אבל... פשוט נשאר לך שם, הרסת שם את הכל, נשאר לך קצת. כן, אבל אז יצאת, אז יצאת. יצאת ואז... כי הבן זונה זה לא נותן לך, מה לעשות? אז זה בעיה, אני לא יודע, אחי. אבל יצאת לזה. אבל עשית הרבה. לא, אתה שובר את זה, אחי. עשית הרבה, צריך לסיים את זה. נו, אבל לא מסיים את זה, זה הבעיה. זה הבעיה, אחי. לא צריך לעשות את זה כנראה יותר מהר, או לא יודע מה. הסיומת יותר חשובה מהכל, כאילו, אני יותר חשוב מהסיומת. צריך לעשות יותר מהר. כמו שהיו מתעוררים. לא, לא, זה פה, אל תשבור את הקיר, זה פה. פה עכשיו אף אחד לא רואה אותנו, הכל בכיף. תשמע, ברגע שהם התחילו עם, עם ארצות הברית וכל ה... התחילו להגיד לך, לא, זה לא בסדר, אתם... וכל הסיוע המוניטרי הזה, נגמר לנו הסיכוי. נגמר הסיכוי, כאילו, לא... וגם אני לא רואה, הוא אומר, אנחנו נתחיל לייצר חימושים בעצמנו. אני לא רואה שום דבר שמייצר חימושים פה. אני לא רואה... לא איך, הוא מת... איך הוא מצפה, אתה יודע, לא להיות תלוי בארצות הברית, כאילו... אתה לא יכול להיות תלוי בארצות הברית, אתה לא מבין? אתה תלוי בארצות הברית לא רק בגלל חימושים. גם בגלל שלא, כדי שלא יטילו לך סנקציות, שלא יוציאו לך צווי מעצר לזה, לקצינים, אתה תלוי גם בהמון דברים, לא רק בחימושים.
המון. אוי, בוא, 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 זיפו, בוא. אה, לא, לא משנה, הוא הלך, הוא הלך, בוא, בוא. הלך, הלך. אנחנו לא רוצים לריב. שיעוף. אנחנו לא... לא רבים. שתיים שם לנהר. כן, שיהיה להם בכיף. הם יורים על האוטו. בשביל להיש אוטו. מי שלא משחק עם אוטו, אחי, לא מבין את המשחק. לא, מה הוא עושה האוטו? השתגע האוטו? מה הולך לי לאחורה? בסה שאי אפשר לשפץ את האוטו. פעם היה אפשר לשפץ את האוטו. היום אי אפשר. זה ממש גרוע, כאילו. תן לשפץ את האוטו, מה כואב? טוב, אנחנו בשיטת האוטו השבור, כאילו. אנשים רואים אוטו שבור, אומרים אין שם אף אחד. זה השיטה, כאילו. להיות אוטו שבור? היות ואוטו שבור. אנשים אומרים, אה, בטח אין שם אף אחד. אתה רוצה, אני אצא גם מפנצ'ר גלגל? לא, לא. הבעיה שכשמתפנצ'ר גלגל... אז החיים של האוטו מתחילים לרדת גם כן תוך כדי נסיעה. ואז פשוט אתה... כאילו, עכשיו לא, אין גלגל מפונצ'ר. תשמע, מישהו הולך להחיות שם בזה, בדוק. טוב, גם אין מי להחיות, זה 5-10 קבוצות. אני לא רואה שיח, הייתי רוצה להיות בזה שיח. כן, מקצוענים. יש מאחורינו מישהו. שניים, אחי. לא, לא, אני לא רוצה לריב איתם. הנה, יש פה שיח. אנחנו נלך על שיטת הרכב המפוצלח. בוא, אחי, בוא. בוא, בוא, בוא. בוא ניכנס פה לבית הזה. נקווה לטוב. הם מפצלחים את הבית, הוא הכי בו למטה. הוא למטה פה. וואי. ירד לך חיים? בסדר, יש לי ספיישל. בוא פה, הכי פה. יש לי בונקר אחד, אבל אני לא רוצה לשים אותו עדיין. לא הכי בואו, אני אהיה פה. יופי, אנחנו נראה לי בסדר. לא רואים אותנו, לא שומעים אותנו. הנה, אנחנו פה ככה בכיף. וואה. 2x2, אחי. בואו ננסה לראות אולי. תפוס אותם. זה קרה כזה מהם. הם ממש בקצה, הם ממש בקצה של זה, אחי. אני אשים את הבונקר ונתחיל לנסות לראות עליהם. הם בטח שם. בוא נסתער, לא יודע. יאללה, בוא. אבל הזון סוגר עלינו, בוא, בוא, אחי, בוא. הנה, פה, פה. נסי לראות עליו, הוא בשמיים, אחי. הרגתי אחד. ג'י ג'י, אחי, אני גם הרגתי אחד באוויר. איפה אתה? אבל ג'י ג'י, אחי. אתה הרגת אחד, אני הרגתי אחד. אבל ג'י ג'י.